בהרבה מצוות שאנחנו מקיימים, אנחנו לפעמים משתמשים בערבות. אבל אפשר לפעמים להסתדר בלי זה. זה נכון שכשמישהו עושה קידוש, מוציא את הערבים ידי חובתם, אז משתמשים בערבות. אבל יכולנו להסתדר, אני גם אעשה קידוש. זה נחמד שאחד עושה קידוש לכולם, כל ישראל ערבים. אז הגמרא אומרת מסכת ראש השנה, דין ערבות. אבל האמת שיכולתי לעשות קידוש לעצמי. זה נכון שאחד יכול לקרוא את המגילה לכולם, ומדין ערבות מוציא את כולם, אבל אני יכול להסתדר לבד. בראש השנה, הערבות היא כמעט בלתי נמנעת. היא כאילו הנושא. כי בראש השנה אנחנו צריכים לשמוע קול שופר. אחד, ברור, צלול. אם באותו רגע ששומעים את קול השופר, שומעים עוד קולות, זה מבלבל, לא יוצאים ידי חובה. אי אפשר שיהיו 2-3 קולות, אי אפשר. תפילה, אפשר להתפלל. אז החזן לא יוציא יותר ידי חובה. אני התפללתי כבר תפילת לחש שלי. אני לא צריך את החזן. לצאת ידי חובה. אבל כששומעים את כל השופר בתוך התפילה, כולם צריכים, כל הקהילה צריכה להתרכז בקול האחד הזה, הצלול הברור, ולא להשמע שום קול אחר שיפריע. אז כמעט בלתי נמנע שצריך שאחד יתקע לכולם. זה כמעט מהות המצווה. שיום תרועה יהיה לכם, זה כמעט מובנה בפנים, שאחד תוקע לכולם, כי אחרת אנחנו לא נשמע. זה לא יעזור שאתה, נגיד, שומע מגילה, ותגיד לעצמך את המגילה בשפתה. יצאת ידי חובה מעצמך המגילה שיש לך. אבל פה זה לא עובד. במצוות שופר, הערבות היא כמעט בלתי נמנעת. היא המהות שכמעט אפשר לומר שמצוות שופר. שכולם ערבים. כי כולם ערבים. כולם ערבים, ואין דבר כזה החטאים שלו, והמצוות שלי, ואני מתקדם, והוא מה לעשות מלכלך. בסדר, אני אצלי נקי. אז זה המצלו מלוכלך בגינה שלו. בסדר, בעיה שלו. אין דבר כזה בשופר. בראש השנה זה נגמר. מתגלה מה שצריך להתגלות. שאין דבר כזה. שהצער וגם הכעס והתפילות והזעקה והאכפתיות והאחריות והכאב והזעקה לתיקון. אין שניים, אין חלקים, אתה כל אחד. כי בראש השנה אנחנו חוזרים לבריאה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. וירא אלוהים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד. ככה העולם אמור לראות טוב. אז הכעס יותר גדול. הצער יותר גדול. יום תרועה יהיה לכם, יום יבבה יהיה לכם, אומר אונקלוס. זה לא צער של אנשים פסימיים, אנשים מראי נפש, תרדנים, לא. זה צער של אנשים שאוהבים את העולם. שאוהבים את החברה, שאוהבים את בני האדם. היום הרת עולם. ואתה לא יכול להגיד, הגינה שלי תקנה, העולם, מה עם העולם? ערבות, אין דבר כזה להיות לבד, אין, ערבות, אתה כולנו צריכים להיות צדיקים. כולנו כואב, כולנו צועקים, כולנו לא יוצאים ידי חובת שמיעת שופר בלי ערבות. התוקע והשומע צריכים להיות, הכל צריך להיות בקשר של ערבות אחד לשני, בלי זה אי אפשר לצאת ידי חובת שופר. אם התוקע לא מכוון והציבור לא מתכוון, הרוב עבדך לטוב. בראש השנה אנחנו לא יכולים שלא לכאוב, לא יכולים שלא לכעוס את הקצף המתוק. הקצף המתוק. שכל הרישה כולה קשן תכלה,
ותעביר ממשלת זדון מן הארץ. ויזנחו את פסיליהם, ויעזבו את עצביהם. אנחנו מתפללים על הכל, על הכל. לא מוכנים, לא יכולים להכיל, לא מוכנים להשלים. עם שום חיסרון. וזה ממתק את העולם. זה מה שמושיע אותו. זה מה שיהפוך את השנה למתוקה. האי השלמה הזאת שלנו, הקצף שלנו, הכעס הבלתי מתפשר שלנו, הצער שלנו, הוא יהפוך את השנה למתוקה. לטובה ומתוקה. למה היא צריכה להיות טובה? כי העולם שהקב"ה ברא הוא טוב. וכמו משה רבנו שכולו טוב, אז אנחנו לא מוכנים להתפשר על פחות מטוב מוחלט אלוקי. והאי מוכנות להתפשר, זה מה שעושה את השנה למתוקה. הטוטליות בדרישה, הטוטליות בכאב, בצער. אנחנו נסיים בסיפור שאני חושב שסיפרתי בעבר, אבל ככה זה סיפורים לפעמים, סיפורים כמה פעמים. יהודי אחד, סיפור צערנו, סיפור אמיתי, כמו הסיפורים הנכונים. היהודי אחד שהיה באושוויץ, במחנה העבודה. במחנה העבודה שם באושוויץ. הוא לא היה בכלל שומר תורה ומצוות, רחוק מתורה ומצוות, היה אדם מאוד משכיל, אבל לא קשור לתורה ומצוות. ופעם אחת הוא ביחד היה בעבודת פרך, ובן הזוג שלו לעבודת פרך, היה יהודי מסורתי, יהודי חזן, היה חזן באיזה בית כנסת. הם לאט לאט מצאו שפה משותפת. ואמר לו אותו חזן, אתה יודע שאתמול היה יום כיפורים? לא, איך אני יכול? אני איבדתי את כל הזמן, את כל הזה, אני יודע כלום. אמר לו, עשיתי לעצמי לוח שנה כזה באושוויץ, ואני, לפי החשבונות שלי, אתמול היה יום הכיפורים. אז מה עשית? סיפר לו אותו חזן, אותו יהודי, אנחנו לא יודעים מי הוא, מה הוא, מה עבר עליו, כשחילקו את המרק, אז זה מרק, זה היה מים דלוחים, מגילים, כשחילקו את המרק, כל אחד היה מגיע עם הקערה שלו, אל הקאפו, אז הקאפו הגרמני, שהיה בעצמו פושע, הסיר עשה, הם היו שמים, מה חשמם את הקאפו עם הגרמנים, זה היו אנשים שהיו הסירים פליליים, פושעים, והיו לוקחים אותם שיהיו הקאפו של היהודים. אז הקאפו בא לשים לי מרק, ומילאתי את ה... קיבלתי את המרק, ואז במקום לשתות את המרק, אמרתי, אני מבקש בקשה, אין לי איפה לשמור את המרק, אם אתה, אני יכול לשמור אצלך בחדר את המרק עד הערב. הקאפו הסתכל עליו, זה פעם ראשונה שהוא שמע דבר כזה, שאנשים המתים מרעב, ואלו לא, מיד זוללים את המרק. אמר לו, מה אתה רוצה? אמר לו, אני מבקש אם אתה יכול, אני לא יכול לאכול, אסור לי לאכול עכשיו את המרק הזה, אתה יכול לשמור לי אותו לערב. אמר לו, תעמוד בצד. הוא סיים לחלק, אמר, בוא אליי לחדר. הם ישבו בחדר של הקאפו, אמר לו, למה אתה לא אוכל מרק? אמר לו, היום יום הכיפורים. היום זה יום של תשובה. היום זה יום שאנחנו צמים ומבקשים סליחה מהשם, מאלוהים, על העבירות שלנו. ולכן אני לא יכול לאכול עכשיו את המרק. ואם אני יכול לבקש שתשאיר לי את הקערה שלי לערב, ובערב אני אוכל את זה. הקאפו הסתכל עליו, הגרמני הזה, ואמר לו, על איזה חטאים אתה מדבר? איזה חטאים עשית פה? אתה פה עובד עבודת פרך, כל יום, יכול להיות היום האחרון שלך, איזה חטאים, אין לך כלום, אין לך... איזה חטאים יש לך פה בכלל? אז יהודי הסתכל עליו ואמר לו, שקודם כל,
יש לו איזה חטא אחד, שתיים, שהוא זוכר, שהוא חושב שהוא כן חטא במשהו. אבל חוץ מזה, והיהודי הסתכל עליו לגרמני בעיניים, ואמר לו, ביום הזה אנחנו צמים ומתחרטים ומבקשים סליחה לא רק בשביל החטאים שלנו, אלא של חטאים של כל העולם. אנחנו מבקשים סליחה מאלוקים וצמים בפני אלוקים על החטאים של כל העולם. מה זאת אומרת? הסתכל עליו הגרמני. ואז שם באושוויץ, אותו יהודי התחיל לספר את ספר יונה. סיפר לקאפו הגרמני את ספר יונה. הוא זכר משהו שיש בתנ"ך סיפור כזה, שדג בלה בן אדם. כן, הוא היה יהודי צדיק שהלך לעיר של רשעים. כי אתה לא יכול להגיד, זה בעיה שלהם. בעיה שלהם, לא. יש בעיה בעולם עכשיו. ולפעמים הוא אומר, אנחנו היהודים, כמו יונה, מתפללים וצמים ובוכים בשביל חטאים של עמים אחרים. ככה הוא הסתכל לו בעיניים. זה אנחנו. זה הקצף הכי מתוק בעולם. אין כמו הקצף הזה. שאנחנו מלאים כעס, מלאים צער אדיר, אבל שהוא כולו נובע מזה שאיך יכול להיות שעולמו של הקדוש ברוך הוא לא טהור. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות שיש טומאה כזאת בעולם, שיש רשע, שיש גאווה, שיש זדון לב? זה לא יכול להיות. אנחנו לא משלימים עם זה. זה יושב לנו בלב בראש השנה, זה יושב לנו בלב ביום הכיפורים. והערבות, תכונת הערבות העמוקה של עם ישראל, היא לא רק בינינו לבין עצמנו בראש השנה, אלא באמת היא הערבות העמוקה שלנו על כל יושבי תבל. שתהיה שנה טובה ומתוקה לכולם, שבת שלום, בשורות טובות.